טוב, שלום לכולם. אנחנו בהרצאה נוספת מסדרת ההרצאות שלנו של חדשנות בבנייה בחיל האוויר. הפעם הנושא שלנו הוא ציפויים וחיפויים מתקדמים. אה, מעביר את ההרצאה כמו תמיד דוקטור אדריכל נועם אוסטרליץ. אה, נועם, הבמה שלך. אוקיי, אז המצגת כבר באוויר, אחלה, שלום, בוקר טוב. אז באמת הנושא הזה הוא אחד הנושאים הכי חשובים, אני חושב שבתחום החדשנות, שאנחנו יכולים לקדם, תכף נבין למה, הוא מתקשר גם לנושאים אחרים שדיברנו עליהם. בעצם מה קורה היום בעולם, בארץ, התפתחות אדירה, אם נוסעים היום לתערוכות, רואים המון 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 סוגים של חיפויים, המון אפשרויות שהתפתחו בשנים האחרונות. למה? בעצם אנחנו מדברים על דרישה לנראות יותר מגוונת, שינויים ככה שרוצים אדריכלים להכניס לחזיתות, אם זה גם עטיפה של מבנים ישנים שאנחנו נראה שזה נושא מאוד מאוד חשוב, חידוש של מבנים שזה פתרון חשוב מאוד, הפחתה של קשר של חיפויים של טיח, אבן, כל הדברים שאנחנו מכירים, המון קשר לא רק בארץ, נובע גם מפגיעות של אקלים, גם ממזג אוויר, דרישה לצמצום עבודות באתר, זאת אומרת פחות פיגומים, פחות עבודות רטובות, שילוב חיפוי ובידוד, הנושא של הבידוד הטרמי והביצועים הטרמיים של המבנה בכל העולם וגם בישראל הולך ותופס מקום יותר ויותר נכבד, עמידה בעומסי אקלים, כלומר אנחנו בונים היום, אתמול ראינו ביונד בגבעתיים שם, נבנה ל-80 קומות, חיפוי שצריך לעמוד בגובה 80 קומות, זה כבר לא חתיכת אבן שתולים אותה עם איזה חתיכת חוט קשירה, זה לא עובד, צריך שם דברים אחרים, עוצמות רוח ולחצים שם אחרים, והנושא של חומרים ירוקים, חדשניים יותר, פחות סטיית רגל סביבתית, לקחת פחות חומר מהעולם, פחות משקל, פחות הובלות, כל זה בעצם בא על הרקע של בכל העולם וגם בישראל אנחנו רואים בעצם בליה של החזיתות, כמות מאוד גדולה של מבנים ישנים שהתיישנו וגם מבנים חדשים, יכולים לראות בצד ימין, סליחה, בצד שמאל, מבנה שבטח מלפני 4, 5, 6 שנים, לא יודע, אתם רואים את הגשרים הטרמיים שלא טופלו כמו שצריך, ואנחנו רואים את ההפרשים האלה בהצטברות של החוט, הלחות הזאת תקבל עובש, אחר כך היא תקבל קורוזיה, אנחנו דיברנו על זה בנושא של שיקום בטונים, אז הרבה פעמים לא קיר אשם, כלומר גם הטיח הזה שאתם רואים שמתקלף בצד ימין, זה לא בגלל הטיח, או לפעמים זה לא בגלל הטיח, אלא בגלל שכבות הבטון שמקבלות רטיבות, שינויים טרמיים, קורוזיה, דיברנו על זה בנושא של שיקום בטונים, מה שהבטון בעצם דוחף את הטיח החוצה, או הברזל שמתנפח ודוחף את הטיח החוצה, אז הפגעים האלה הם פגעים שצריך לתקן אותם, ואחרי שתיקנו אותם, צריך לדאוג שהם לא יחזרו, ובאמת הנושא של העטיפה של המבנה היא יותר ויותר מקבלת תשומת לב, לא נתעכב על זה, אבל בישראל בונים לפי תקנים מאוד מיושנים, עדיין עושים ציפוי באבן של מבנה מגורים, עדיין זה נכנס כחובה בטבעות בצורה די לא מתוחכמת וגם לא מדויקת, איך שזה מוגדר, התקנים בטח לא מתאימים למעל 32 מטר של מבנים, וכשבונים היום לגובה, שאני רואה מבנים של 20 ו-30 קומות שמחופים אבן, הם בעייתיים מאוד, ואכן יש המון המון מקרים של נפילות אבן, תוכלו לראות הרבה מאוד מבנים שעטופים ברשת כזאת מסביב, למניעה של נפילות אבן, זו סכנה בטיחותית אדירה, ויש לנו אוסף של צילומים שלא נחלוק איתכם היום, אבל אוסף של צילומים של אבנים שנפלו, ובנס עד היום לא נהרג איזה ילד, אבל זה בהחלט משהו שעלול לקרות, אז לא ניכנס לזה, אבל בנושא של בנייה באבן היא באמת מאוד מאוד בעייתית. בנוסף, דיברנו על הצרכים האקלימיים, הערים שלנו ככל שהן נעשות גבוהות וצפופות יותר, אז ההקרנת חום בין המבנים והחום שנכלה בין המבנים והבעיות הטרמיות שנוצרות וכמובן שינויי האקלים שהערים שלנו הולכות ונעשות יותר ויותר חמות, דורשות טיפול במעטפת, שזה בידוד, ואנחנו מעדיפים שהבידוד יהיה בחוץ ולא בפנים, דיברנו במפגש הקודם בנושא של בידוד טרמי. אז גם פה אנחנו רואים שיפור נדרש במעטפות, אם זה במבנים חדשים שאנחנו צריכים לתכנן אותם לעמידות טרמית לשנים הבאות, ל100 שנים הבאות, ואם זה בנושא של מבנים ישנים שלא מטופלים כי התקנים לא טובים או עשו לא טוב, ואנחנו צריכים לשפר אותם. אני חושב שבחיל
יש הרבה מאוד מבנים שלא מטופלים כמו תענה שצריך, גם. כשלה, לחדש אותם. תראה את אה, עצמך. ההזדמנות לחדש אותם היא הזדמנות גם לתת להם טיפול טרמי. רק לא, להראות שמבנים תיכנס חדשים ותהיה. בישראל מהעשור האחרון, מישהו פה עם מיקרופון פתוח, אייפון 2, לא יודע מי זה. בכל אופן, אז אנחנו רואים מבנים חדשים ממש מהעשור האחרון, כמו שנהוג אצלנו בסקנדינביה, לבנות בשחור, זה קולה חום, זה טוב, זה מחמם את המבנה. במדינה קרה כמו שלנו, זה ממש ממש חשוב. מה עושים? אז אנחנו מציעים בעצם לעבור בכל העולם, וגם אנחנו מציעים מעטפת שהיא מעטפת שיושבת חיצונית לקיר של המבנה, תכף נדבר מהו הקיר של המבנה, אבל יש את הקיר שהוא חסם של הגשם, הלחות, הרוח וכן הלאה, ויש את הקיר הדקורטיבי שבאנגלית קוראים לו rain screen, כלומר מעיל גשם או מעטפת גשם, ואנחנו בעצם בונים מעטפת חיצונית על גבי קונסטרוקציה שאנחנו מרכיבים ומפלסים אותה על הקיר הקיים, כך שבעצם אנחנו נמנעים מהבעיות של קירות לא מפולסים, של קירות בעייתיים, אפילו צנרות ישנות שיש, כל מיני דברים, או העברה אפילו בבניינים חדשים, האפשרות להעביר צנרת מים, צנרת נקזי מים, מרזבים וכולי, בעצם להעביר אותם חיצונית ולא בתוך הקיר, אנחנו חוסכים המון בעיות, ועוטפים את הכל במעטפת שיכולה להיות ממגוון חומרים, ותכף נראה אותה, ובאמת בין הקיר הזה לבין המעטפת החיצונית, אנחנו יכולים גם להוסיף שכבת בידוד, היום יש לנו גם שכבת בידוד שהיא גם שכבת בידוד וגם שכבת אטימה, הראיתי את זה בפעם שעברה, את הסולר גלאס, שהוא חומר מאוד מאוד מעניין ואיכותי, ובעצם ואז אנחנו לא רק... נועם, כשצריך אחרי זה לעשות החזקה, אז אפשר לפרק את הפאנלים האלה ולהגיע בקלות, לאותו בקלות. מרזב או מה שצריך. הרעיון שזה יבש, זה מחובר עם ברגים, בדרך כלל, זה או ברגים או תופסנים, או אפילו שיש שיטות שהן עוד יותר מתוחכמות, שזה ממש תלייה כזאת, זאת אומרת, זה מין אביזר תלייה, ואפשר פשוט לפרק את הלוח, אם יש נזק ללוח, אתה פשוט מפרק את הלוח, סתם מישהו עשה, לא יודע, חריץ, גרפיטי, לא יודע מה, ואתה לא מצליח לנקות אותו, אתה יכול לפרק ולהחליף. ועוד דבר מבחינה אקלימית שדיברנו על קצת פעם שעברה, שבין הבידוד לבין הלוח הזה שיכול להיות מאלומיניום, פורצלן וכן הלאה, עוברת רוח, עובר אוויר, והאוויר הזה מקרר את המבנה, כלומר אנחנו ממש יוצרים שכבת קירור, הצללה וייבוש, כלומר האוויר הזה שעובר גם מייבש את הקיר הפנימי, כך שהוא מונע בעיות של עובשים וכל הדברים שדיברנו בשיקום בטונים, הוא שומר גם על האיכות הטכנית או על התכן של הקיר בטון המקורי, במקרה שיש לנו קיר בטון מאחורה. זאת אומרת, זה המון המון יתרונות טכניים בתוך הסיפור הזה של מעטפות בתלייה הזאת. הפילוס, אני יכול לקבל, הרבה פעמים אנחנו מקבלים קיר עקום, ומה נעשה, ועכשיו הטייח צריך ליישר אותו, לא צריך, מפלסים את זה עם המוטות האלה, אתם רואים את הסטאדים האלה שעוברים לאורך הזה, אותם מפלסים עם לייזר, ואז הקיר הוא מפולס פיקס, ולא אכפת לי, את המשחק אני עושה בין האביזר תלייה הזה, שהוא עשוי מפלדה או מאלומיניום, לבין הקיר, אותו אני מפלס, אוקיי? כך שלא אכפת לי שקיר הרקע הוא לא מפולס ודפוק, שבישראל זה, בגלל שאנחנו לא בונים פה כמו בשוויץ, זה מדויק, אז זה דווקא יתרון מאוד משמעותי. והדיאגרמה העליונה מדברת על היבטים אקוסטיים גם? כן, תשמע, זה גם יוסיף בוודאי אקוסטיקה, כי יש לנו שכבה של בידוד ושכבה של אוויר ועוד שכבה של חומר, כלומר, הגל קול שמגיע מרכב או ממכונה, הוא ייתקל בכל כך הרבה שכבות באמצע, בדרך ממנו אל תוך המבנה, שהוא יישבר ולמעשה האנרגיה שלו תופחת, כך שגם מבנים שיש לנו בעיה אקוסטית, אם אני חושב שזה מבנה ליד מסלול או משהו כזה, בהחלט זה יכול לתת פתרון נהדר, ואפשר כמובן שהחומר הבידודי יהיה חומר אקוסטי כמו צמר סלעים עוד יותר, זאת אומרת בוודאי אנחנו יכולים לעשות הפחתה אקוסטית אדירה של כל ניסה במעטפות האלה. הנה אתם רואים תוך כדי תהליך עבודה לוחות אלומיניום, נקרא לזה זה הלוגובון, נדבר תכף על ההבדל, אנחנו רואים על חומרים מתועשים, הם מגיעים מהמפעל, מידות אחידות, הפריסה נעשית במחשב, בבים, הכל מתואם, אין פשלות, הפינות מוכנות, העמידות כמובן לפגעי מזג אוויר לפי מה שאנחנו מגדירים, עם עמידות רוח אז בגבהים אנחנו ניתן כמובן עיגונים וברגים וכל מה שצריך בהתאם, זאת אומרת יש יועץ מיוחד שמגדיר
את התכן של הבורג, מה הוא צריך לשאת. יש באמת עשרות אלפי מקטים של ברגים מסוגים שונים לחברות שעוסקות בזה, איזו תורה שלמה. אין לנו פה עניין של נפילה, אי אפשר שהדבר הזה ייפול, הוא מעוגן בברגים בהרבה מאוד נקודות והוא לא יכול ליפול, אם הוא מבוצע כמו שצריך כמובן, חזית המובררת, והוא גם מקבל נקודות כי אנחנו לא משתמשים באבן, ואי שימוש באבן נותן נקודות בתקן הבנייה הירוקה. אתם רואים פה אלומיניום 2 מילימטר, אני עובר לחיפויים עצמם, איזה חומרים. אז חיפורים 2 מילימטר הוא מאוד מאוד ותיק, הוא כבר אני חושב 40 שנה או יותר, נמצא איתנו 50. בעצם לוקחים את האלומיניום ועל ידי זה שמכופפים לו את הקצוות, כן, שעושים את הקסטה הזאת, מקבלים את החוזק הקונסטרוקטיבי, זה 2 מילימטר, אבל ברגע שאנחנו מכופפים את השוליים שלו, אנחנו מקבלים כוח מאוד מאוד גדול. שוב, מגוון איזה מידה, איזה גודל, איזה זה, הכל מתוכנן, הכל אפשרי, מה שנקרא, מבחינת עד גבולות מסוימים, והתקנה היא התקנה בברגים מהצד, כך שהחזית נשארת, כמו שאתם רואים, מן האחור של הבורג, שמעוגן לזווית שאנחנו תולים על הקיר, ובעצם אנחנו מקבלים את המראה החלק והנקי של הקיר. יש גם ספייסרים, כלומר מרווח מסוים שאנחנו משאירים בין לוח ללוח, וזה החריצים שאתם תראו, שהם גם כמובן מתוכננים, והמרווח הזה הוא בעצם מאפשר למערכת לעבוד, כי חום קור וכולי, המתכת מתכווצת, מתפשטת, ויש שם ככה איזה מרווח עבודה שאנחנו משאירים. הפרטים שמקבלים פה, שאפשר לקבל פה, הם פרטים ברמות שאנחנו לא מכירים מעולם הבנייה. זה לא קופינג עם אבן שמדביקים עם איזה שליחתה של טיח, אין דבר כזה, זה לא עובד ככה. זה הכל, אתם רואים, זה הברגות, זה זוויות, הכל מתועש, הכל מגיע, גם קשה מאוד לטעות, כלומר, אותו אדם שמרכיב, אותו צוות של 2 אנשים שעולים עם במת הרמה, או לא צריך פיגום גם, זאת אומרת, עולים עם איזושהי במה כזאת, עם איזשהו במה ניידת, ומרכיבים את זה, זה מאוד מהר, קצב ההרכבה הוא מאוד מהיר, זה יכול להיות צוות רציני, מרכיב מאות מטרים ביום, כל הפרטים מוכנים, חוזרים על עצמם, סך הכל קל לפקח ולדאוג שהתוצאה תהיה תוצאה מעולה. רואים פה חידוש של מבנה האופרה, מבנה על יד הים, האבן התחילה להתפרק, אבן גרנית שהייתה שם ורודה, ואתם רואים פה חידוש באלומיניום 2 מילימטר, עם הפאזה הזאת שהיא מתוכננת, אתם רואים שהיא חלק מהעיצוב, הפאזה בין הלוחות, ואתם רואים פה את הפרט של החיבור, ממש את החיבור של הזוויות, וה2 מילימטר האלומיניום שמגיע. יכולים לראות פה חתך צד שצילמתי באיזושהי תערוכה באמצע, איך זה נראה כל השכבות. זה באמת פרט לפי הספר, שבו הבידוד בעצם מולבש על הזווית, קודם התקינו את הזווית ואז הלבישו עליו דרכו את הבידוד, כך שהבידוד הוא מושלם. ופה זה ככה הפרט הסכמטי בצד של מערכת התלייה של לוחות האלומיניום, או כל לוח אחר. מפני שאתם מכירים, מפורסם, איקאה, נדמה שזה איקאה ראשון לציון, לוחות בטרום של איטונג מושחלים בתוך מבנה של פרופילים של פלדה, ועל זה חיפוי של אלומיניום. מתאים מאוד לאנגרים, מתאים מאוד למבנים גדולים, מבני אחסנה, מבני התקהלות, אולמות ספורט, you name it. כלומר, מאוד מהר, מאוד נקי, אפס, זאת אומרת, הסיכוי שיהיה תקלות, כל זה מתוכנן בימית כמובן, הסיכוי שיהיה תקלה הוא זה, ואם יש תקלה אז מיד מזהים אותה, כי משהו לא מתחבר, זה כמו שמקבלים מאיקאה, משהו להרכיב, ואם נשאר לך בורג בתת, אז כנראה שלא עשית משהו נכון. יכולים לראות שנניח פה אנחנו רואים תוספת של משרדים על מבנה משרדי, יכולים לראות שהחזית היא לא צריכה להיות בטון בכלל, כלומר אין סיבה שהחזית תהיה בטון, אני יכול לייצר חזית שהיא חזית כמו קיר מסך, לעשות קיר מסך שבעצם אני מחפה אותו בחומר רתום למים, במקרה הזה זה דנס אלמנט, גבס עם שכבה אטימה למים לחלוטין, עם אחריות לעשרות שנים של אטימות למים, ועל זה אנחנו פשוט מרכיבים את החיפוי. כל המבנים בעולם של מבני המשרדים נעשים ככה, רק בישראל בונים בוכטות של בטון, לא ברור, באמת, אבל לנושא של תוספות, מחר אתם רוצים על איזה חדר אוכל להוסיף קומה, בדיוק ראיתי תמונות שהוסיפו קומה בשערי צדק, אז קומה בבנייה מתקדמת בשל פלדה, ראינו שיטות בנייה מתקדמות, חיפוי, ואז מגיע החיפוי החיצוני שאותם את הכל וסוגר את הכל יפה ואסתטי,
וכל הפרטים הם מוכנים מראש ומתועשים, זה ממהר מאוד את הבנייה, כלומר אנחנו נקצר פה שנים של בנייה, באמת. אבל יש פה גם תלות ביכולת הביצוע של הקבלן, כי המוצר עצמו הוא על הכיפאק, אבל אז מגיע קבלן שבגדול מחרבן הכל, סליחה על הזה. אז אני אגיד שהיום למשל חלק גדול מהיצרנים הם עושים ייצור והתקנה, זאת אומרת דיזיין, ייצור והתקנה, כלומר הם עושים את הדיזיין אצלהם, כי הם לוקחים בעצם את התוכנית, יושבים עם האדריכל, עושים את החלוקה הנכונה ללוחות עם מה שצריך, עושים בעצם את הייצור והם יכולים לספק גם התקנה. אני מאוד בעד זה כי אז אין אפשרות להגיד לא זה האוטה, זה הזתה וזה, זאת אומרת הרבה מאוד מהם מספקים את כל החבילה הזאת. התשתית הזאת היא תשתית מאוד פשוטה להרכבה, כאילו קשה מאוד לטעות בה, באמת, זה כמו להרכיב לוחות גבס. פשוט חשוב שהחבר'ה ישמעו, כי באמת כן. איכות הביצוע אצלנו, יש המון מוצרים טובים, אבל אז נכון, הם מגיעים לביצוע. והשיטות האלה המתקדמות, אני מאוד, דיברנו על זה גם בשיטות בנייה מתקדמות, אני מאוד בעד לקחת דיזיין בילד, זאת אומרת מישהו שלוקח גם אחראי על אספקת החומר וגם אחראי על הבנייה, ולא להפריד בין השניים. מקבלים מוצר הרבה יותר טוב, כמובן עם אחריות, אפשר לבקש היום אחריות של 10 שנים בקלות. אני יכול להגיד לכם שלוחות אלומיניום ואלוקובונד וכולי מגיעים היום אוטומטית עם 20 שנה אחריות. כלומר אם יש פגם בלוח, אחרי 15 שנה הולכים לחברה. עכשיו בבטון, בטיח, באבן, בכל חומר אחר שאתם תעשו, חפשו את עצמכם אחרי שנה, כאילו אין עם מי לדבר. ופה אני יודע מקרים ממש עובדים חברות רציניות, ניתנה אחריות אם היה תקלה. עוד דבר שאפשר לעשות, פחות חיל האוויר, כן, אבל יכול להיות מחר איזה מוזיאון, לא יודע מה, איזה מבנה, לא יודע מה, מבנה סימולטורים חדש שרוצים לעשות אותו סופר הייטקי, גמישות צורנית מוחלטת, כלומר אפשר לעשות מה שרוצים, איזה זוויות, קל יחסית, זה לא בטונים שאתה צריך לצקת אותם באיזה תבניות מיוחדות, ואתם רואים דוגמאות מהעולם ומהארץ, של דברים שבבטון היה מאוד מאוד קשה לעשות אותם, ובשיטות האלה ממש לא בעיה. אגב, החלופה... יש הבדל אם מיישמים את החיפויים על קונבנציונלי או על קלה? על בנייה קלה? לא. אין הבדל מבחינת האפקטיביות של המוצר? האביזרים אולי, אביזרי החיבור יהיו אחרים, אבל בגדול לא. לא, אבל מבחינת האפקטיביות של המוצר, מבחינת איתום, מבחינת אקוסטיקה, אין הבדל? לא, לא יהיה הבדל. אתם יכולים לראות פה חומר שהוא נראה כמו אלומיניום, אבל הוא לא אלומיניום. אתם רואים גם את היחידות, איזה גודל של יחידות יש פה, זה נקרא אלוקובונד. אלוקובונד זה כמו שאומרים ג'יפ, בשם כללי לרכבים האלה שנוסעים בשטח. זה חברה שקוראים לה אלוקובונד, שהתחילה לייצר את זה לפני יותר מ-50 שנה, שהרעיון הוא במקום הרבה אלומיניום, לוקחים אלומיניום דק מאוד משני הצדדים, שזה סנדוויץ', תכף אני אראה לכם אותו. הנה הוא נראה ככה, ואז בעצם זה סנדוויץ' של אלומיניום משני הצדדים, ובאמצע שכבה של פלסטיק, פולימר, שהוא חומר מרוכב, יש לו גם ציפוי עליון, גם לאלומיניום יש ציפוי וגם לזה יש ציפוי שנקרא PVB, והציפוי הזה הוא ציפוי שהוא בעצם מונע שריטות, מונע פגיעות של חמצון, כי אלומיניום הוא חומר שמתחמצן באוויר, מונע פגיעה בצבע, מונע דהייה, עובי ה-PVB והאיכות שלו מאוד חשובים בשמירה של החומר, ובעצם מקבלים פה סנדוויץ', והוא היה מאוד מגובל, ובאמת המון יצרנים מייצרים אלוקובונד, חוץ מהלוקובונד, אז צריך לשים לב. אבל לפני כמה שנים קרתה את התקלה הזאת באנגליה, נשרף בניין שלם, ומה שהסתבר זה שהאש פרצה מאחת הדירות ותפסה את החומר של האלוקובונד, שהוא לא היה של אלוקובונד דרך אגב, אבל לא משנה, היא תפסה את החומר הפולימרי הזה והתפשטה מאוד למעלה, ועד היום יש הרבה מאוד אנשי כבאות בארץ שנאחזים בזה ולא מאשרים מבנים מהסוג הזה, חיפוי מהסוג הזה. אני מראה את זה בכוונה כדי שנבין שכמובן שהחברות מצאו לזה פתרון, אבל צריך לשים לב שגם חומר הבידוד הוא חומר שלא תופס אש, כלומר חומר הבידוד הוא חסין אש לחלוטין, לא הייתי הולך פה על חומרים שעלולים להידלק חומר הבידוד כמובן, והנושא של הלוח עצמו, היום יש לנו, הנה אתם רואים הלוקובונד המקורי, שהייתה אחת הראשונות, אולי הראשונה שהוציאה חומר, עם דירוג A2, זה דירוג מאוד מאוד גבוה בשריפה, אוקיי, דירוג A בכלל הוא נחשב למאוד גבוה, יש B ויש A, שזה חומרים שהם מאושרים לגמרי, הם בלתי דליקים לחלוטין, פיתחו את המילואה, את השכבה הזאת באמצע,
שהיא שכבה מוגנת אש, וניתן להשתמש כמובן באלוקובונד, או נקרא לזה, קוראים לזה חומר מרוכב, ציפויים של אלומיניום מרוכב, קומפוזיט, אלומיניום בורד, ורק צריך לראות שבאמת האפיוני אש הם נכונים. פתרון אחר שיותר יקר ומאוד מאוד מעניין זה במקום הרבה אלומיניום זה כמו קצף אלומיניום או כמו כוורת אלומיניום, כדי להוריד את כמות האלומיניום שיש שם, כי אלומיניום זה חומר יהיה גם יקר וגם טביעת הרגל שלו היא גדולה, אז פתרונות כאלה מעניינים של חדשנות באלומיניום אבל אחר, שהוא לא אלומיניום מלא, ה2 מילימטר שראינו בהתחלה הוותיק. אגב, אפרופו טביעת הרגל של הפחמנית של האלומיניום, אז אתמול בכנס הבנייה הירוקה הראו לנו את פרויקט הספירלה של עזריאלי שמקימים, שהסבירו שם שהשימוש באלומיניום שם בחזית הוא אלומיניום ממוחזר בחלקו או ברובו, שזה מאוד מעניין להכיר, שאפשר גם למחזר אלומיניום והוא עומד בעומסים שנדרשת החזית לעמוד גם בגובה של 80 קומות כפי שציינת, מאוד מעניין. אתם יכולים לראות באתר סיד שיש לנו סקירה של האלומיניום הזה, של חברה ישראלית שנקראת פרופל, ש75% מהאלומיניום שלה היא אוספת מחזור ומייצרת מזה את הפרופילים. יזמים מדהימים, אנשי אלומיניום, אנשי מתכת מדהימים שעושים את זה בצפון, ליד גורן, ציונות אמיתית. אפשרות אחרת, וזה לא בכלל מהאלומיניום ולא מהמתכות וכולי, זה עבור חומרים אחרים, שזה לוחות פייבר צמנט. פעם קראו לזה צמנט בורד, וזה חומר שהיה נחות מאוד, היום זה חומר ברמות מאוד מאוד גבוהות, שוב, חומר מתועש, שעשוי מצמנט, כן, אותו חומר שאנחנו בונים ממנו קירות, אבל דק מאוד, 8 מילימטר, 10, 12, 15, כמה שרוצים, הצמנט מעורב עם סיבים, וזה נותן לו את הכוח שלו, ובעצם מייצרים אותו בשכבות, בפלטות, במפעל, היום מקבלים אותו גם עם איזה דוגמה שרוצים, דוגמאות של פייבר צמנט, שזה יראה כמו בטון, אוהבים בצבא מאוד, במשרד ביטחון, מאוד אוהבים את המראה הבטוני הזה, קשה מאוד לקבל את זה ביציקות, זה יציקות בטון אדריכלי של 1,000 שקל למטר או משהו כזה, ופייבר צמנט זה piece of cake, אין שום בעיה, תזמין את זה באיזה חירור, איזה צבע, איזה... התבנית עצמה, כשיוצקים את החומר במפעל, יש באמת מאות גוונים וצורות וסוגים של משהו שנראה כמו בטון, קל מאוד לקחת את החומר הזה ולחרוץ אותו, לחתוך אותו בצורה של CNC, כלומר פשוט לעשות לו חיתוכים ב-CNC, ולקבל את המשרביות האלה היפות בצד ימין. עוד דוגמה שאתם רואים של פייבר צמנט, שלא רואים את החיבורים, הלוחות מתוכננים ככה, שזה מעלים לגמרי את החיבורים, אתה מקבל חזית נקייה, שנראית כמו איזה עיבוד של אבן, אבל לא. תראו דמוי עץ, דמוי אבן, מה שאתם רוצים, זה מגיע מהמפעל עם גוון, עם צורה, דמוי לבנים, כל מה שאתם רואים פה זה פייבר צמנט. איזה מפעל מייצר אותם? יש מלא, יש באמת הרבה מאוד חברות בעולם, יש חברה שנקראת סוויספר, יש חברה שנקראת, יש מלא, יש המון יבוא לארץ של הדבר הזה, אבל צריך לשים לב לאיכויות, כי יש זבל שמתפורר ואחרי כמה שנים הוא לא טוב, כי הוא מגיע מפעלים בהודו ובסין לא טובים, ויש מפעלים בהודו ובסין מעולים, אז זה שאני אומר הודו וסין זה לא אומר לא טוב, צריך לשים לב פשוט מה התכונות של החומר, וזה אחד הדברים שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מעלים עכשיו באתר סיד סקירה מאוד רחבה של חברות ומוצרים שונים שאנחנו בודקים את האיכויות שלהם, זה עמידות ל-UV, עמידות למלח, עמידות לכוח לחיצה, כוח דחיסה, כל מיני המון פרמטרים שאנחנו מתייחסים אליהם, כדי שנבין שבאמת הבורג לא עף ונבין שהוא לא מתבלה בשמש וכן הלאה. אז אם החומר הוא טוב, הוא עמיד מאוד. אז פה אני גם רוצה להוסיף מילה רגע ברשותך נועם לאנשינו. נועם פה אומר, חבר'ה תבדקו את האיכות, אז אוקיי, ביקשתי מהקבלן, הוא מראה לי את הדף מוצר, האם אני יודע להגיד אם זה איכותי או לא? כנראה שלא. אז אני מזמין אתכם לשלוח אלינו, אני אעביר את זה לנועם, נועם הוא שותף של המדור כבר הרבה זמן, ונוכל לתת את הדעת ולהנחות אתכם, האם זה בכיוון או לא בכיוון, בסדר? אז תכירו שהשירות הזה יכול להינתן על ידינו, אתם לא לבד. וגם באתר שלנו, אתר סיד, SID, אז אנחנו לאט לאט מעלים אינפורמציות וחומרים, ואתם תוכלו לראות גם השוואות וגם איזה פרמטרים באמת צריך לבדוק. מה חשוב לבדוק כשאתה בוחן לוח בנייה. חומר אחר זה פורצלן, אנחנו מכירים פורצלן כל הקרמיקה שאנחנו קוראים של גרנית פורצלן מה שקוראים וכולי, זה פורצלן, גרנית פורצלן זה מין שם מסחרי ישראלי. פה אתם רואים פורצלן שיצוק בצורה של לוח
מאוד מעניין. במידות הלא גדולות הוא גם לא יקר בכלל. ופה הוא מגיע בתלייה, אתם רואים יש אביזר תלייה מאוד מתוחכם, אתה פשוט תולה את החומר על הפסים האופקיים האלה. כל המערכת הזאת מגיעה מהיצרן, במקרה הזה זה יצרן ספרדי, כולו, כלומר היצרן מתעקש שהפרופילים והברגים והמתלים והכל יהיה שלו, כי ככה הוא מבטיח את האחריות הזאת, וזה גם נורא חשוב. אנחנו לא קונים הרבה פעמים רק את החומר, אנחנו אומרים תן לי את החומר ואת הבורג ואת המתלה ואת הכל, תן לי אחריות על הכל, אל תתחילו לשחק, תגידו המתלה, כי היצרן ירצה לקחת איזה מתלה אלומיניום זה, והוא מצא ברגים, ספק ברגים שנותן לו בורג יותר זול, ואתם מבינים שיש בפרויקט כזה יכול להיות עשרות אלפי ברגים, אז לא. לא, בדיוק זה, איך אנחנו מבטיחים את זה באמת שלא את המתקן תלייה הוא לא מביא ממקום אחר וזה, איך אנחנו מבטיחים את האיכות של התלייה? אם אתה עובד עם יצרן, עם מתקין מורשה מטעמו, או שהוא זה שמתקין לך, זאת אומרת שהיצרן הוא זה שמתקין, או שהוא עושה לך פיקוח באתר, כלומר נגיד מי שמספק לך את החומר, אתה אומר לו תבוא לאתר ותן לי אישור שמה שבוצע, כלומר תוך כדי עבודה תן לי אישור, מכתב ביצוע, שמה שבוצע תואם את המפרט שאנחנו אפיינו, אוקיי? אז יש פה כל מיני דרכים שאתה מבטיח אותם, וכמובן שאם הוא מתחיל ללכלך ואתה רואה שהוא מחליף ברגים באמצע, אז אתה עוצר לו את העבודה, כאילו אין דבר כזה, לא השגתי את הבורג, זה לא עובד ככה. אתם יכולים לראות חומר נוסף שאנחנו מדברים עליו הרבה, וזה HPL, מלאמין דחוס, קוראים לזה לפעמים טרספה, קוראים לזה כל מיני שמות, אבל תכלס, החומר הזה הוא בעצם יריות של נייר נקרא לזה, דחוסים, כמו פורמייקה אבל מאוד עבה. החומרים הטובים, החברות הטובות, יש להם עמידות ל-UV, כלומר עמידות לקרינה של השמש, עמידות ללחות. החומר הזה, אתה יודע, משתמשים בו הרבה בשירותים, בארוניות וכו', יש לו גרסה לפנים, יש לו גרסה לחוץ. לא זול, חומר לא זול בכלל, אבל שוב, המראה ומה שאפשר לעשות איתו, מדהים, ואפשר לקלוט אותו בלוחות, אם אנחנו רוצים קטע מסוים שהוא דמוי עץ או בצבע, אז הוא גם חומר מקובל מאוד, עושים אותו הרבה בבתי ספר. אבל הוא גם דוהה הרבה. אז זה בדיוק העניין. יש לו פלאי גבוה. אז אני אומר שוב, אתה תראה בבדיקות או אתה תראה באפיונים של החומר את העמידות שלו ל-UV, כלומר עשו לו הרצת UV לאורך במעבדה, נתנו לו נניח 10,000 שעות UV, כאילו הוא קיבל 10,000 שעות של שמש מאוד מאוד חזקה, ואז הוא צריך לא לשנות את הצבע שלו יותר מככה וככה. נכון, החומרים האלה, ה-HPL יכולים לדהות, יכולים, תלוי בחומרים, תלוי באיכות של יצרן, ושוב גם פה יש שונות מאוד גדולה בין יצרנים מאוד איכותיים, טרספה, פונדרמקס, כאלה, לבין יצרנים חקיינים מכל מיני מקומות בעולם, שנותנים מוצר נחות. גם, דרך אגב, הפורצלן שראינו קודם, lifetime guarantee, כלומר הוא חומר דחוס בצורה בלתי רגילה, אין שום סיכוי שיקרה לו משהו, ואם יקרה משהו לפאנל אז יחליפו אותו, זה יחסית פשוט. חומר מעניין נוסף שיש בארץ, זה נשמע לכם כאילו זה משהו אזוטרי, אבל לא, זה פשוט לוחות שעשויים משבבי אקליפטוס דחוסים, אקליפטוס הוא אנטי, יודעים שהוא לא מקבל מזיקים, הוא לא מקבל חולה, פה זה דחוס בחום ולחץ, אומרים לוח שהוא עשוי מהשבבי אקליפטוס, אבל כשהוא יוצא מהמפעל, הוא בלתי פגיע לפגעי מזג אוויר, לריקבון וכו'. אפשר לתת לו טיפול אש, ואפשר לתת לו צביעה, כמו שאתם רואים, אפשר להשאיר אותו כפסים, בפסים דמוי עץ, אפשר להשאיר אותו, לתת לו צביעה כאילו שהוא נראה כמו לוח אלומיניום, חומר לא יקר, אפשר לצפות איתו חזיתות, אקולוגי לחלוטין כמובן, טביעת רגל מאוד נמוכה, בגלל שהוא עשוי בעצם שאריות של תעשיית העץ באוסטרליה, מיובא מאוסטרליה, חומר מעניין מאוד, גם עליו תוכלו לקרוא אצלנו באתר, בענף החיפויים. חיפויים סולאריים, מעולה, חיפויים סולאריים זה הגרסאות הישנות שלהם, שבעצם גגות וקירות שפשוט שמים חיפוי סולארי, יש כמה מבנים כאלה בארץ. אם יש שמש על המבנה, למה שלא נהנה ממנה? גם נקבל צל וגם נקבל חשמל, וזאת הגרסה היותר מתקדמת. מפעל ישראלי יושב במישור אדומים, מייצר את אחת מהמערכות המתקדמות ביותר בעולם. זה בעצם לוחות שנראות כמו זכוכית או נראות כמו פח אלומיניום, אבל בפנים מוטמע פאנלים סולאריים שאתם לא רואים אותם. כל הלבן שאתם רואים זה חידוש של מבנה שעשתה אמות בגבעתיים, ואתם רואים
שכל הלבן הזה הוא משהו שמייצר אנרגיה. זאת אומרת, כל החזית הדרומית הזאת מייצרת עכשיו חשמל, החזר השקעה בערך 10 עד 11 שנים, במקרה הזה גם חידשו את המבנה, כלומר זה גם נתן לוק חדש למבנה. זה לא כמו גגות, שאנחנו מדברים על החזר השקעה של 5-6 שנים, אבל זה יותר מכלום, כלומר, זה, לחזית רגילה אין החזר השקעה, פשוט יש רק בלאי. זה בעיקר לא מכוער. וזה, כן, ואפשר לחדש, אז תחשבו עכשיו איזה אנגר ענק של זה, או איזה חדר אוכל שיש לו חזית דרומית, ואפשר לתת לו מראה יפה, וגם שהוא ייצר חשמל, אז זה ווין ווין. אז נכון, זה לא זול, אבל זה כן משהו שמכניס כסף. עוד דבר ככה שאני ככה בשביל הפנן, מראה לכם בסוף, ככה שאפשר להשתגע עם חומרים, עם צבעים, עם חירורים, כל העולמות האלה של CNC, כל הדברים האלה, במעטפות האלה, שיוצרות הצללה ויוצרות מראה ודברים כאלה, אפשר באמת לעוף עם החומרים האלה. אז כל החומרים שהראיתי לכם הם זמינים בארץ, הטכנולוגיות זמינות בארץ, יש עשרות מתקינים, ספקים, תחום שבעיקר היום נמצא בבנייני משרדים, אבל אין סיבה שהוא לא ילך גם למבני מגורים, מבני ציבור, להתקהלות, חידוש של מבנים. אנחנו צריכים לחדש מיליוני מבנים בישראל, וזאת הדרך, זאת הדרך לעשות את זה נכון, ולקבל המון המון מטרות. אז עוד מידע באתר סיד, וילך ויעלה, כלומר בחודש הקרוב אנחנו מעלה עוד ועוד מערכות, עוד ועוד חומרים. עומר, תסכם? מהמם, אז קודם כל תודה רבה רבה על הסקירה המאוד מקיפה ומקצועית. אני פותח רגע לשאלות, יש לנו דקה, מישהו מעוניין? שאלת מחץ. כמה זה עולה? אז בדיוק. זה יכול להיות בין 400 שקל למטר על הקיר ל-1,000 שקל למטר על הקיר, תלוי בחומרים, תלוי במורכבות וכו'. זה ככה הטווחים, אוקיי? אבל יש בכיוון 400-450, זה כבר מתחיל להתחרות בהרבה מאוד מקומות, זה מתחרה באבן. כשלוקחים בחשבון גם את הבידוד וגם את האיתור וגם את הערכים שמקבלים, זה מתחרה לגמרי באבן, אוקיי? או בברנוביץ' או בשיטות המאוד מיושנות שאנחנו נמצאים בהן. זהו, זה ככה כמה ה-BIPV נפוץ בארץ? חוץ מגבעתיים, יש לנו עוד מקומות שאנחנו יכולים לראות את זה? יש בתכנון ובהקמה, זה ממש חדש, זה מפעל שקם לפני שנתיים, זה ממש בתהליך עכשיו, על עוד יזמים, אזורי מאמץ את זה בתל אביב, עוד המבנה החדש של תואה, המגדל הגבוה של תואה, חזית הדרומית שלו תהיה BIPV, כלומר יש יותר ויותר דברים, אנחנו זה מה שנקרא, החבר'ה האלה לא פריירים, בסדר, הם עשו את הניתוחים שלהם, ואם הם משקיעים בזה, כנראה שיש פה איזושהי כדאיות כלכלית, על אף שאין ניסיון מוכח יותר מדי. או גופים כמו עזריאלי, שטביעת רגל הפחמנית היא חשובה להם, או גופים שמשתייכים למדינה, שצריכים לתרום להספקת חשמל, ויש שטחים עצומים של חזיתות של אנגרים, או חזיתות של זה, שיכולים להתחיל לייצר חשמל, במקום... כן, אני חושב שזה דבר שאפשר להעלות אותו למעלה, זה כמובן לא החלטה ברמה של בינוי של בסיס, אבל כן יש שטחי חזית עצומים שפונים לדרום, שלא מפריעים לאף אחד, שהם גם מבנים אטומים, זאת אומרת שאפשר להשתמש בכל החזית, אז יש לכם המון מבנים כאלה בחיל, ואני חושב שזה בהחלט יהיה משהו שעם הירידה, כמו כל טכנולוגיה זה מתחיל יקר ולאט לאט יורד, זה לא יהיה זול. זה גם לא מעמיס על הקונסטרוקציה של הגג, ולא מונע גישה למערכות שבדרך כלל מונחת על הגג, בעיות של איתור, יש על זה הרבה מעלות. נכון, בסדר גמור. על הכיפק. נועם, שוב המון המון תודה על סקירה מרתקת, תודה רבה גם למי שפינה מהזמן שלו והגיע. תודה רבה. מאוד, ונתראה בהרצאה הבאה. תודה רבה לכולם. מעולה, ואתם מוזמנים כמובן, גם מי שרואה את זה ויש לו עוד שאלות, מוזמן לפנות דרך עומר או ישירות אליי. בפרטים שלי פה בשקופית. תודה, תודה לכולם ויום שקט. ביי ביי.